היי, שלום לכולם. אנחנו פה על גג בראשון לציון, ורציתי להסביר על איזשהו דבר שהוא מאוד חשוב, נושא הזה של איתום צנרת של מיזוג אוויר. יש לנו פה מערכת של VRF גריד, כאן אנחנו רואים את המנוע. הפעלנו את המנוע כבר והכל עובד כמו שצריך, העברנו פה את כל החוטים. אוקיי, יש כאן את החור שעשינו. עכשיו אני רוצה להסביר על החור הזה, איך הוא בנוי. קודם כל, יש פה את השכבה של היריעה הביטומנית, שהיא חתוכה כאן. אחרי זה יש פה שכבה של בטקל, זה חומר שהוא פריך כזה, שהוא רק למילוי, והוא עושה את השיפוע על הגג, הוא גורם לשיפועים שיש על הגג. ומתחת לזה יש את הבטון, קשה לראות אותו פה, תכף אני אשטוף את זה במים, אז נראה. מה שרציתי להסביר, לפני שאנחנו שמים את החומר פוליוריתן מוקצף, אנחנו חייבים שהכל יהיה נקי נקי. אם תסתכלו כאן, יש פה קטע שהורדנו לו את הבידוד. למה? כי אנחנו מעוניינים שהפוליוריתן המוקצף יעשה לנו חיבור בין הצינור נחושת, בין הקבלים של החשמל, בין הצינורות, שמתי פה עוד צינור למעבר, בין הצינור מים, כל מה שיש פה במעבר הזה, אנחנו מעוניינים שהוא יעשה את הקישור בינו לבין הבטון, שלא יהיה שום חלחול של מים. פחות חשוב לבטקל, חשוב לבטון שנמצא יותר למטה, 10 סנטים למטה. בנוסף, החומר הפוליוריתן הוא צריך להתחבר לאחר מכן לאזור של העירייה הביטומנית. לכן כל השטח הזה, זה מה שאני הולך לעשות עכשיו, יהיה חייב להיות נקי. עכשיו אני הולך לעשות את זה. מילאתי פה מים, ואני הולך לשטוף את כל השטח הזה, גם את הקטע של העירייה ביטומנית. כי אמרנו שהפוליוריתן חייב להתחבר אליה כמו שצריך. עכשיו אפשר לראות את הבטון יותר בפנים. לפוליוריתן יש תכונה, הוא מתנפח בין הצינורות שעוברים פה לבין הבטון. לפני שאני עושה את זה, אני מסתכל שכל החוטים שעוברים פה, כל הצינורות, לא יהיו בקשר עם הצינור נחושת, לא יהיו במגע עם הצינור נחושת, ויהיה מרווח גם ביניהם, שהפוליוריתן ייכנס ביניהם, כי בחורף למשל, הצינורות נחושת האלה עובדים בטמפרטורה מאוד גבוהה, ואנחנו לא מעוניינים שהם יחממו את קווי החשמל שעוברים כאן. זה הפוליוריתן, מוקצף, ככה זה נראה. יש פה את האזור שאני לוחץ כאן, והחומר יתחיל לצאת. מה שחשוב, לנער קודם, זה כבר עשיתי. לפני זה אנחנו יודעים שפה למטה צריך שיהיה סגור, מפני שאנחנו לא רוצים שהפוליוריתן ייפול לנו למטה. אז פה זה סגור הכל. אם ייפול, אז אולי זה טיפה או שניים, זה דירה בשיפוץ, כך שזה לא כל כך נורא. אני מכניס את הפייה עמוק בפנים, אתם רואים? שיגיע לאזור שנמצא הבטון. שימו לב איך הוא, כל הפוליוריתן הזה עוטף את כל החלל הזה. זהו, עכשיו אני נותן את מה שנשאר סביב היריעה הביטומנית. לתפוס אותה חזק. בונה פה איזה גבעה קטנה, אחר מכן אנחנו קצת נשטח פה סביב היריעה. אחרי שזה יתייבש ויתנפח, אנחנו נבוא, נחתוך אותו קצת יפה יותר עם סכין, ונשפוך עליו עם ספרי זף. זהו, ככה זה נראה. אני עברתי עם איזה חתיכת זפת, אני עובר, אני מדביק את זה קצת סביב לצינורות. החומר עכשיו מתחיל להתייבש קצת, הוא יתחיל להתנפח ויתפוס מאוד מאוד חזק את כל הצנרות האלה. מעולם לא היה לי דליפה כבר עשרות שנים בסגירה מהסוג הזה. אני ממליץ לשים אחר כך לרסס מסביב, אחרי שזה יתייבש, ספרי זפת. זהו, זה מה שרציתי להראות. תודה שצפיתם בסרטון, נתראות בסרטון הבא.